לא, אני מדבר על הרצון לזוגיות. אם יש לך זוגיות או אין לך, זה לא תלוי בך בכלל. אני מדבר, אתה יכול לחשוב שזה תלוי בך, תחשוב. יש לך בחירה לחשוב שזה תלוי בך. אני מדבר על הבחירה ברצון לזוגיות. זה כמו שהבן אמרים לו, תקשיב, אתה יכול להיות ראש הממשלה, הוא אומר לו, לא, אני רוצה לנקות ההשפעה. יש לך בחירה, זכותך, לנקות ההשפעה. אבל אתה לא חייב, אתה יכול להיות ראש הממשלה. עכשיו, גם מה, כשאת אומרת, אני רוצה דווקא זוגיות, זה בגלל שאת מיואשת. כי אם עכשיו אלוהים היה אומר לך, תקשיבי, כל מה שרצית פעם אני אתן לך בלי זוגיות, אז היית אומרת, טוב, תן לי. מה את צריכה? דווקא שמישהו יעמוד לידך, זה העניין. למה? יש שתי אפשרויות, או שאת משוגעת, אה? מה אמרתי? ייתנו לך את הכל, יעשו עסקת חבילה, שיש לך כל מה שאי פעם רצית, כל מה שאי פעם תרצי, כל מה שאי פעם מישהו רצה, ייתנו לך. ייתנו לך משהו שיספק אותך. לא, זוגיות זה טריגר. אבל מה אני כבר יכולה לרצות בתור בן אדם? בוא נחשוב. מאוד פשוט. בוא, לאן אפשר לקחת? אני אענה לך. כסף, אהבה, זוגיות. אני אענה לך. מאוד פשוט. את יכולה לרצות להגיע למצב שבו לא תרצי. למה? אבל מה זה ישרת אותי? מה יש? כל דבר שבעולם לא ישרת אותך, כי אם את עדיין רוצה, זה לא מתן לך. אדם יכולה לרצות. נכון. אז הדבר הגדול ביותר שאת יכולה להשיג זה לבטל את הרצון. לחוות, את מסוגלת לבטל את הרצון של עצמך? בהכל? יפה. אז זה מה שאת יכולה להשיג. העניין הוא פשוט, הדבר הגדול ביותר שאת יכולה להשיג זה להיות אלוהים. רבי נחמן כותב, מתחייב, אומר, שלמות. רבי נחמן כותב ככה, הוא כותב, רבי נחמן כותב, איפה הוא כותב את זה? הוא כותב, שלמות יש רק להשם יתברך. ובלעדיו כל הדברים חסרים, ומי שנכלל בו, הוא יש לו שלמות. הנה, תסתכלו את הטקסט. וכן, בתורה כ"א, הוא כותב, וכן, אין שלמות רק להשם יתברך. רבי נחמן אומר, אתה רוצה שלמות, אתה רוצה חיים ושלמים, רק אלוהים יש לו שלמות, אתה לא יהיה לך שלמות אף פעם. וחוץ ממנו כולם חסרים. לא משנה מה. לא, תהיה בגן עדן לידו. למה יש לך חיסרון? כי אתה לא אלוהים. אבל רבי נחמן אומר, ומישהו נכלל בו, אבל אם אתה תיכלל באלוהים, גם יהיה לך שלמות. מה זה אומר? אם אתה תהפוך להיות אלוהים, יהיה לך שלמות. איך אני אהפוך להיות אלוהים? מה זה אומר? אז רבי נחמן הסביר. רבי נחמן אומר, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, הוא על ידי הדעת אותו יתברך. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להפוך להיות אלוהים, שזה אף אחד לא מאמין שזה אפשרי, כן, אבל רבי נחמן כותב, אם אתה רוצה להפוך להיות אלוהים, זה על ידי הדעת אותו יתברך. כמו שאמר החכם, אילו הדתי ואיטיב. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, אם תבין פעם אחת מה זה אלוהים, תהפוך להיות אלוהים. רבי נחמן אומר, תקשיב, שב, לך, שב עם עצמך, סגור את החדר, שאל עצמך מה זה אלוהים. אם פעם אחת תבין בשכל שלך מה זה אלוהים, תהפוך להיות אלוהים. ואני אסביר לכם למה, כי מצד אמת אתה כבר אלוהים, אתה רק לא מבין את זה. ואם תבין מה זה אלוהים, אז תבין שאתה כבר אלוהים, אז תחווה את האלוהות. ורבי נחמן אומר, כי עיקר האדם הוא השכל, ועל כן במקום שחושב השכל, שם כל האדם. וכשיודע ומשיג בידיעת השם יתברך, הוא שם ממש, וכל מה שיודע יותר, הוא נכלל יותר בשורש, דענו בו יתברך. ועכשיו רבי נחמן אומר, וכל החסרונות שיש לאדם, הן פרנסה, או בנים, או בריאות הגוף, וכל שאר החסרונות, הכל הוא בחסרון הדעת. רבי נחמן אומר, אם חסר לך פרנסה, זה בגלל שחסר לך שכל. אם אין לך בנים, או שיש לך בעוד מהבנים שלך, זה בגלל שאין לך שכל. אם אתה חולה, הבעיה שלך היא לא בגוף, הבעיה שלך היא בשכל. בכל שאר החסרונות, אם חסר לך זוגיות, זה בגלל שאתה טיפש. אם חסר לך בריאות, זה בגלל שאתה טיפש. אם מישהו אונס אותך וזה מפריע לך, זה בגלל שאתה טיפש. אם שדדו אותך, זה קשה לך, בגלל שאתה טיפש. הכל מתחיל ונגמר בטיפשות שלך. ורבי נחמן אומר, ואף שיש חסרים לגמרי מהדעת, ועם כל זה יש להם כל טוב, רבי נחמן אומר, רגע, אבל יש אנשים שאין להם שכל, והנה, תראה, יש להם הרבה דברים טובים. רבי נחמן אומר, באמת, כל מה שיש להם אינו כלום. רבי נחמן אומר, כל מה שיש להם זה לא נקרא, זה בכלל אין להם שום דבר. בכלל לא נקרא שיש להם. וכן להפך, השלם בדעת, מי שיש לו דעת, שיש לו חיסרון, באמת החיסרון אינו כלום. כמו שאמרו, דעת קנית מה חסרת. ודעת חסרת מה קנית, כי עיקר החיסרון השלמות תלוי בדעת. רבי נחמן אומר, לגבי שידוכים, הדעת משדך את כל השידוכים. ומי שלא מצליח למצוא את השידוך שלו, את הזיווג שלו, צריך ללכת לברדעת. אתה צריך ללכת לבן אדם חכם, שיעזור לך למצוא את השידוך. למה? ועכשיו אני אסביר את זה ברמה הפרקטית. עכשיו נהיה פרקטיים על מי שכן רוצה למצוא זוגיות בפועל. הפרקטיקה היא מאוד פשוטה. זוגיות זה בעצם אינטראקציה בין שני בני אדם. עכשיו, כשאני אומר איך למצוא זוגיות, זה לאו דווקא איך להכיר
איך להכיר מישהו. כשאני אומר איך למצוא זוגיות, זה גם בן אדם שנמצא בתוך זוגיות ואומר איך אני יכול לשפר את הזוגיות, זה גם נקרא איך למצוא זוגיות, איך למצוא זוגיות יותר טובה, זה אותו שכל. וכשאני אומר איך למצוא זוגיות, זה גם בכלל בחיים, בן אדם נגיד עובד והוא שואל איך אני יכול לשפר את המקום עבודה שלי, זה איך למצוא זוגיות יותר טובה בינך לבין העבודה. עכשיו, מה המהות של זוגיות? זוגיות זה בעצם אינטראקציה בין שני כוחות, זה נקרא זוגיות. כל שני כוחות שנמצאים באינטראקציה, יש ביניהם מערכת יחסים זוגית, האש והמים זה מערכת יחסים זוגית. אם הם מקווננים בצורה נכונה, הם יכולים להיות אחד על השני, כמו במזרקה. אבל אם הם לא מקווננים בדיוק, אז הם שורפים אחד את השני, אחד הורק את השני, באש ובמים. עכשיו, בן אדם נגיד שלא נמצא בכלל בזוגיות, והוא מנסה ליצור זוגיות, מה זה זוגיות טובה? זוגיות זה אינטראקציה בין שני בני אדם, שמתפתחת לאט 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 לאהבה ורומנטיקה ומשפחה וילדים וכו' וכו'. זה בעצם כאילו, זה הגדלה של זאת אומרת, יש שתי ישויות שונות שיש ביניהם אינטראקציה, וככל שאינטראקציה משתפרת, ככה בעצם הזוגיות הופכת להיות יותר טובה. זה בעצם רעיון של זוגיות. ומה הסיבה שאין לאנשים זוגיות? מה הסיבה שזוגיות לא טובה? מה הסיבה שאנשים לא מסתדרים עם עצמם, עם המציאות? מה הסיבה? בגלל שאין להם שכל. למה? מה זה קשור לשכל? וגם יכול להיות דוקטור, וגם לא להסתדר. מה הקשור? כשאני מדבר על שכל, הכוונה שכל באינטראקציה אנושית. בסופו של דבר, כדי לאהוב מישהו, כדי שאתה אוהב את עצמך, הרי בסופו של דבר, מה זה זוגיות? שאתה אוהב מישהו והוא אוהב אותך, ואתה גם אוהב את עצמך והוא אוהב את עצמו, ואז שניכם אוהבים אחד את השני, ואתה זוגיות, נכון? זה הרי זוגיות. בעצם העניין זה האינטראקציה האנושית. עכשיו, אינטראקציה אנושית טובה נובעת מהבנת האדם את עצמו. בן אדם שלא מבין את עצמו, לא מכיר את עצמו, לא אוהב את עצמו מספיק, אז במקסימום שהוא יכול למצוא זה מישהו אומלל כמותו, ואז הם ממללים אחד את השני. זה במקסימום שהוא יכול להשיג. מלך, מבחינה סטטיסטית, ימצא מלכה. בן מלך, בן של המלך, מבחינה סטטיסטית, בן בת של מלכה. עכשיו, העובד דואר, מבחינה סטטיסטית, ימצא עובדת באותו רמה שלו. ככה זה סטטיסטיקה. זאת אומרת, ככל שאתה יותר אוהב את עצמך, הסיכוי שאתה תמצא מישהו שאוהב את עצמו יותר, ואז כנראה שהוא אוהב אותך יותר, ואז ממנה יהיה לכם זוגיות יותר טובה. הרעיון הוא שהחוסר זוגיות של האדם, או שהוא לא מוצא זוגיות, או שהוא כי מה זה גם לא מוצא זוגיות? כי הוא יכול לצאת לדייטים וכאלה ולא להסתדר. למה? כי הוא לא הצליח לפתח אינטראקציה איכותית עם האדם שמולו. לא הצליח, כי הוא משעמם אותו. מה, למה מישהו משעמם אותך? כי מצד אמת, החיים שלך משעממים. החיים שלך משעמם רצח, אז אתה בדייט, ואז גם הוא משעמם אותך. כמו שאמרו הפילוסים, משעמם לי. פרשת והשתעממו. זה אותו העניין. עכשיו, אם האדם זה אדם שמלא בדברים בתוכו והחיים שלו טובים והוא אוהב את עצמו וכו' וכו' וכו', אז מבחינה סטטיסטית, הסתברותית, ההיגיון, אתה תתקל בישויות שדומות לך, הסתברותית, סטטיסטית, אז כנראה סטטיסטית גם אתה תפתח איזו אינטראקציה איתם. ולכן רבי נחמן אומר שהקושי למצוא את השידוך זה בגלל שאין לך דעת. רבי נחמן אומר כי מה זה זוגיות? זוגיות זה לחבר גבר ואישה, שזה כביכול מייצג הפכים. למה אנשים כל כך רוצים זוגיות? מתי, לפי הסיפור התנכי, מה המהות של הזוגיות? כשאדם הראשון לא אכל מעץ הדעת, כשהוא לא אכל מעץ הדעת, טוב ורע, תתרכזו טוב טוב. כשאדם הראשון לא אכל מעץ הדעת טוב ורע, דהיינו שהוא לא אמר זה טוב וזה רע, דהיינו שהיה לו טוב באמת, מבחינתו הוא ואשתו זה לא היה הבדל. ברגע שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, ברגע שהוא אמר זה טוב וזה רע, הוא הפך להיות אומלל, ואז הוא התבייש מאשתו. זאת אומרת, ההפרדה שהוא עשה בשכל בינו לבין אשתו, כל הקונספט הזה, כל הקטע של הזוגיות, זה בגלל שאתה כאילו רוצה שמישהו ישלים אותך. למה? אתה מרגיש שחסר לך משהו, אתה צריך לשלים אותך. אם היית חווה שלמות, אם היית חווה שכל המציאות זה אתה, באמת חווה את זה, לא באגדה, לא כי סיפרו לך, אתה באמת מרגיש את זה. אחדות אמיתית, אז אתה, אם יש לך דעת שאתה מבין שזה באמת ככה, אז אתה חווה את זה, ואם אתה חווה את זה, אז אתה לא, מה, אני צריך ש... מה זה זוגיות מצד האמת? שאנשים מחפשים זוגיות. מה, בוא נניח לדוגמה שבן אדם יגיד, אני מאושר כאשר יש לידי זבוב. זה היה הגיוני? מה קשור זבוב? מה שונה בן אדם מזבוב? בן אדם אומר, אני אהיה מאושר אם הוא יהיה לידי. מה ההבדל? לא, כי הוא מדבר איתי. בסופו של דבר, התחושת האהבה זה משהו שנובע מתוך האדם, בסופו של דבר.
אבל זה נכון שכשמישהו מפרגן לך, אתה אוהב את עצמך יותר. כשאתה נותן למישהו, אתה אוהב את עצמך יותר. אבל בסופו של דבר זה תהליכים שמתרחשים בתוכך. והעניין הוא שככל שיש לאדם יותר דעת, בסופו של דבר כל המערכות יחסים וזוגיות שלו טובות יותר. הוא יסתדר יותר טוב בעבודה, הוא יסתדר יותר טוב עם עצמו, הוא יהיה יותר מסודר, הוא ימצא גם אינטראקציה יותר טובה עם אנשים בכלל. ומבחינה הסתברותית, אם אתה תאהב את עצמך יותר, אתה תאהב יותר אנשים, אז מבחינה הסתברותית אתה גם תמצא יותר זוגיות. אבל ככל שאתה תאהב את עצמך יותר, אז הזוגיות תהיה בונוס. היא לא תהיה במקום האהבה העצמית. אז זה מתחבר למה שאמרתי בהתחלה. אם יש לאדם זכות שאני שונא מישהו, כי מותר לסנוע, זה כיף לסנוע. כי למרות שאני אומר לא לסנוע, אבל זה כיף לסנוע, לי מותר לסנוע. כשאני שונא מישהו, אני מאחל לו שהחיים שלו יהיו טובים. כי אני אומר, אם החיים שיהיו טובים לפי מה שהוא מבין. כי אני בעיניי הוא מלל. אני אומר, טוב, אני מאחל לך שהחיים שלך, שתמשיך להיות בריא, עשיר, ושלך, כי הוא מלל. כי לא באמת טוב לו מבפנים, טוב לו מבחוץ. אני אומר לו, אני מאחל לך שתמשיך להיות לך טוב. אבל אם אני אוהב מישהו, אני אומר לו, אני מאחל לך שיהיה לך הרבה צרות. כי אז אולי הוא יקבל שכל שיהיה לו טוב מבפנים. בדיוק הפוך. עכשיו, ברגע שבן אדם יש לו מזל, אז הוא לא מצליח בחיים. כי ההצלחה צריכה לבוא מתוכך. זה הסיפור. עכשיו, הזוגיות צריכה להיות בונוס, תוספת. אחרי שיהיה לך חיים, זה כמו נגיד בן אדם שניגש למסעדה, והוא אוכל את הקצפת. רגע, אחרי סיימת את האוכל. הזוגיות זה תוספת. קודם כל צריך להיות טוב מבפנים. בלי זוגיות. כי אם לא, אתה אומלל. יש בשיר, בלעדייך אני חצי בן אדם. אבל אם אתה חצי בן אדם, למה שמישהו ירצה להכיר חצי בן אדם? את היית רוצה לפגוש חצי בן אדם, אגיד טוב, בוא נצא לדייט עם חצי בן אדם? לא, רוצה בן אדם שלם. שלם ועוד שלם, יוצא שלם, מושלם. אבל אם אתה משוגע בשיגעון הזה, והוא משוגע בשיגעון אחר, אז שני אדם משוגעים. ואז מביאים עוד ילד, מצרפים עוד משוגע למעגל. הבנו את העניין? את קיבלת תשובה לשאלה שלך? בבטם להם, בשורה התחתונה, תזכרי משהו פשוט. הדבר החשוב מאוד פשוט. כשאת רוצה משהו, זוגיות, כסף, עבודה, להתקדם, להיות יותר רפא, להיות יותר בריאה, לא משנה מה, את שואלת עצמך שאלה אחת. למה אני רוצה את זה? למה כדי להרגיש טוב? אני חושבת שזה יגרום לי להרגיש טוב, ולכן אני רוצה את זה. ולכן, החשוב ביותר זה שאני ארגיש טוב. זה יותר חשוב מזוגיות, זה יותר חשוב מעם זוגיות, בלי זוגיות. אז זה עשיתי, את העבודה הזאת. והצלחת להגיע לזה? כן. הייתי באתרף לדברים. כי ממש, רק אמרתי, אני רוצה את זה, לא, לא, אז אני אאתגר אותך. לא, אם זה יקרום לך. אני אאתגר אותך. רגע, עשיתי את העבודה עם הציבור. ולא, ואני אגיד לך מה את רוצה להגיד. לא, תגיד, אני אגיד. לא, שתראי שאני מבין אותך, זה הפואנטה. אבל למה אתה מבין? לא תגיד. לא אכפת לי שתגידי, אני רק רוצה שתדעי שאני יודע מה את הולכת להגיד. ואת הולכת להגיד שזה לא עבד לך ואף על פי כן את רוצה זוגיות. נכון. נכון, הנה, את רואה, לא, אני רציתי שתביני שאני יודע איך את חושבת גם בלי שתגידי. הנושא הוא פשוט. את צריכה לדמיין, לעצום את העיניים, לדמיין שאת בזוגיות, לדמיין את הזוגיות הכי טובה בעולם, לדמיין מה את מרגישה, ועכשיו את זה להשיג בלי זוגיות. זה נקרא, לאהוב את עצמך באמת. לא, אני לא רוצה את זה. תגידי שאת לא יכולה, תהיה אמיתי, תגידי, אני לא מסוגלת להביא את עצמי לאהבה עצמית בלי זוגיות, כאילו אני בתוך זוגיות. כשאת בלי זוגיות... מה? אני מסוגלת, אבל לא בא לי. זה לא נכון. באמת, לא בא לי. אז זה לא הגיוני. באמת. כמו שאני אגיד, אני יכול להרוויח, אני יכול שיהיה לי כסף בלי לעבוד ואני רוצה לעבוד. אם אתה יכול את אותו, את אותו אהבה באותו עוצמה, באותו תשוקה... זה לא אמיתי. מה? אז זה לא אותו דבר. זה כמו להגיד עכשיו, אני בזוגיות נהדר, וזה בשביל הרצות... אני אמרתי לשקר, שמעת אותי שאמרתי לשקר. לא, לא. לא אמרתי לשקר. יש רק דרך אחת, תביני. אתה יכול לעשות את הדמיון מודרך הזה, אני אמרתי לך לעשות דמיון מודרך? לא, שנייה, אני חדד. אמרתי לך לעשות דמיון מודרך כדי לדעת למה היא צריכה לשאוף, להגיע. אז אתה לוקח את הרגשה הזאת, אתה נשאר איתה. לא. אז אתה עובד קשה כדי להשיג אותה. לא, לא. את הרגשה או את הזוגיות? מדמיין, אוקיי? עכשיו אתה מדמיין שזה הכי טוב בעולם, הכי טוב. עכשיו אתה, מה שאתה מנסה, עכשיו אתה ממש רוצה את זה. למה אתה ממש רוצה את זה? בשביל התחושה, לא בשביל הזוגיות. אם היה גלולה, כדור, את לוקחת אותו, את מרגישה כמו בזוגיות. איפה הכדור? תן לי אותו, נכון? נכון או לא? מה? לא. אותו הדבר, מתחייב לך שזה אותו דבר. לא, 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 לא
לא רוצה את האשליה, תגיד לי... אמרתי לך אשליה, לא אשליה, את לא מקשיבה. לוקחת כדור יש לזוגיות? אותו דבר, אין הבדל, אותו דבר מוחלט.